לפני 4 שנים המריאה זוהר נבון לקניה להגשים את חלום חייה ולהדריך בשמורת המסאי מארה. על המכתבים ששלחה לנו חתמה נשיפאי, תמיד שמחה ומסאית. אלא שבמכתבים האחרונים אפשר היה לזהות לא מעט לבטים ותהיות. שמישהו יסביר לי פעם אחת ולתמיד מה זה בית. המקום שנולדתי בו, המקום שגדלתי בו, ואולי המקום שבו הכל הגיוני ונכון לי. אתה רואה את זה? זה הבית שלי. האוהל הקטן הירוק הזה, זה רק החדר שלי בכל העניין הזה. הייתי צריכה להדריך טיול בנחל עמוד, וארזתי תיק מהר לנסוע לצפת, ואז צלצל הטלפון, בדירה הסחורה שלי בירושלים, והרמתי את הטלפון, ומישהו אמר לי, שלום זוהר, מדבר חגי, את אולי רוצה לבוא להדריך במסאי מארה? והרעיון עבודה היה 2 מכורים לאפריקה שיושבים, מעבירים חוויות, סיפורים, ככה שנים של מפגש של כל אחד מאיתנו איתה. ואני חושבת שמשהו כמו חודש וחצי, חודשיים אחרי זה כבר הייתי פה. איפשהו זוהר כבר לא האמינה שיגיע. האמת שגם אני לא. ועכשיו, כשכבר הגעתי, המקום הזה נראה לי מסקרן פי מיליון. את לאסט. כן, חשבתי שלא תגיע בכלל, אני אומרת, יאללה שיגיע כבר. איי. אוקיי. אז פה את מבלה את השנתיים האחרונות? זה הבית. זה מצחיק זה לנסות לראות את החדר הזה כאילו בעין של מישהו שרואה אותו בפעם הראשונה. מה לשתות, לורן? זה המקרר שלי. זה השירותים מקף מקלחת, מקף מטבח, מקף מזווה. מיותר לציין שכל חבילה פה היא מאוד נדירה ומרגשת. כן, לא זה. תגידי, כל כמה זמן את מקבלת חבילות? כל כמה שיש אנשים מהארץ, שזה לא הרבה. בני מגיע די הרבה, אז בדרך כלל אני אומרת לאמא שלי, אמא תשלחי משהו קטן והיא שולחת משהו גדול. זה מאחותי, יא חביבי, מכתב כזה, הילד תסער להיות רופאה. תכשיטים נראה לי שאין פה. אורית צבון, שתהי לי בריאה. יש תכשיטים. יש, זה מאחותי. זהו, בשביל מה את צריכה פה תכשיטים? כשהגענו לכאן לפני 4 שנים, אז חשבנו שאנחנו הולכים לגור בבידוד מאוד גדול. הגענו, חשבנו, זה כי היינו 2. והגענו לפה, ולקח מעט מאוד זמן להבין שלא כל כך בידוד. זה ממש, יש חבר'ה, כאילו, יש חברים, יש אנשים להיות איתם. יש ימים שבהם אתה רוצה בידוד, אתה רוצה להיות לבד, וקשה להגיע לזה. אחרי 4 שנים, אפילו משפחה אוהבת ומפרגנת כמו של זוהר מתחילה ללחוץ כבר שתחזור. יאללה, תעבירי את חגיגות המילניום שם ובואי הביתה. די כבר, באמת די. אוקיי, כיף שם ויש שם מי שיכול לשלם משכורת, אבל אני מרשה לעצמי להגיד, די, לא צריך אותך כאן. I like them. Tell me where are we sitting? בחור המסאי שעומד שם, מה זה, קישוט? לא, הקופים פוחדים מהמסאי, במיוחד אם הם לבשים בלבוש מסורתי. אז אם קופים באים לחטוף מהפליירים, אז הוא יכול להבריח אותם. זה התפקיד שלו, התפקיד שלו זה למנוע מפגש בין האנשים לבעלי חיים, אם זה נחשים או קופים או מה שזה לא יהיה. יאללה, בוא נגיד תודה. בכל אחר הצהריים יוצאים לספארי הכנה לקראת הספארי לילה. בשלב הראשון הולכים למצוא את קיטונגה, הנהג. קיטונגה עובד איתי כבר 3 שנים. יש פה קבוצה של אריות שאנחנו כבר עוקבים אחרי 2. קמים ונוסעים ובודקים את האריות בשביל הלילה. אז זה מתחיל מאיפה מצאנו אותם אתמול. נו. יש נהגים שאומרים שהם מורכבים מחלקי חילוף. רק מאוחר יותר הבנתי עד כמה חשוב הספארי המכין. באותו הרגע הייתי פשוט מוקסם מהקרבה לבעלי החיים.
זוהר הסבירה לי שהיום כבר הרבה יותר קל לצלם בעלי חיים במארה, ולו בגלל שהם פשוט נולדו לתוך מציאות של רכבי ספארי ובני אדם. כל המצב שלי בעצם, איפה שאני חיה, הוא מצב מעורר קנאה. אם אני הייתי שומעת על מישהי שגר במסאי מארה, הייתי מאוד מקנאה. קנאה שבאמת הייתה אוכלת אותי. לא כזאת מפרגנת של וואלה, תהני מזה. כל הזמן הייתי חושבת בטח, למה לא אני? הדבר האחרון שהמיקרופון שלך צריך. מהר מאוד אפשר היה לזהות את השפעות התרבות המסאית על זוהר. טוב, אלוהי. סידי פי. כשהחברה רק הוקמה, הדריכה עם זוהר עוד בחורה בשם סיגל, אבל אחרי חצי שנה היא החליטה לעזוב. התחלתי מזה פחד מוות, כי הכרנו את השמורה בשתיים, הסתובבנו בשתיים, היינו מלכות העולם פה, מה זה... וכשהיא עזבה, החיים שלי מה זה השתנו מקצה לקצה? לטובה. פתאום אין חומה של עברית. מה שלא עשינו, דיברנו ביחד עברית, היינו שתי ישראליות, וזה חומה איומה. אנשים, כמה שהם מנסים להתקרב אליך, הם לא מתקרבים אליך יותר. פתאום התחלתי ללמוד סווהילית. פתאום הכרתי אנשים שלא הכרנו אותם קודם. פתאום הייתי לבד, עצמאות של החלטות, של איך עושים, מה עושים, וזה היה מדהים. בווידאו הזה יש לו קריזות. אחרי הספארי המכין, זוהר פותחת את דלפק הקבלה שלה במרפסת הלודג'. עובד. את התיירים מצדה עם קטעי וידאו נבחרים שצילמה בספארים קודמים. אנחנו מביאים את חיי הלילה של החיות ללא תאורה לבנה, ללא תאורה שמפריעה. אנשים יכולים לראות את ההתנהגות האמיתית של החיות במשך הלילה, ללא איזשהו גורם מפריע, אולי קצת הרעש של הרכב, אבל לא מעבר לזה. כשבני הביא את זה, בפעם הראשונה, זאת העדשה. הוא נתן לנו את זה נורא בזהירות, ואני החזקתי את זה ככה נורא בזהירות, ואמרתי לו, בני, אל תגיד לי כמה זה עולה. ומאז אני לא יודעת. המערכת מבוססת על הגברת אור ירח וכוכבים, בתוספת אור אינפרה אדום שאינו נראה על ידי בעלי החיים. זה המוניטור שלנו, שמחובר לציוד א', והתיירים יכולים להסתכל עליו כמו על טלוויזיה. קיטונגה יש לו שפנפן. שזה מכשיר יריית לילה שהוא יכול לשים על הראש. ואיתו נוהג כל הלילה? ואיתו נוהג כל הלילה. עכשיו, כל העניין של איפה להעמיד את הרכב ואיפה ומתי לעצור, זה אינטראקציה ביני לקיטונגה, לעמוס או מאינה, הרנג'רים שנוסעים איתנו, מין למצוא אותם, להתקרב אליהם, לעצור את האוטו, לשים אותו בעמדה שגם התיירים יוכלו להסתכל, או במשקפת שלהם או בתמונה של המוניטור. יש לו משחק הזה, שיש עוד, בדיוק החלקיק הקטן הזה של השנייה שנסענו עוד טיפה יותר מדי, וזה יבריח אותם. הרבה יותר כיף לנסוע באור יום ולראות בעלי חיים בשביל מה צריך לנסוע בלילה. כי תיירים שבאים לפה לא באים רק איתי בלילה. הם עושים 3 ספארים ביום, והם באים איתנו בלילה. זה משלים להם את התמונה. את רוצה להגיד לי שבלילה רואים דברים שלא רואים ביום? בטח. איפה תראה איפואים הולכים ככה מחוץ למים, מטר מהאוטו, בכלל בלי להתרגש מהנוכחות של האוטו. צבועים, אריות, באמצע היום, בשיא החום. שוכבים על הגב, לשון בחוץ, בקושי נושמים. פילים, את רוב המרחקים הארוכים שלהם הם עושים בלילה כשקריר יותר. זה הקנגרו של המרה, כן, זה ספרינגר. הוא בכלל פעיל רק בלילה. איזה יופי. איזה יופי. הוא ממש הולך מריח את כל אורך הזנב. זה חמודים. עכשיו זה גם למשל דבר שבלי ציוד לראיית לילה אי אפשר לראות אותו. זה בהחלט כן פתח לי את הראייה לחושך. יש אנשים שבאמת מפחדים מזה, שזה באמת סוגר עליהם. שאם אני עושה את זה, אז יש אנשים שלא יכולים. חשוך להם מדי שאפשר להשתגע.
אנדרו ונשה הם שניים מהחברים היותר טובים של זוהר. אנדרו, טייס כדור פורח, גר במרחק של חצי שעה בעונה היבשה ו50 דקות בעונה הרטובה. אז כשהסתבר שהבוקר שלנו פנוי, החלטנו לעבור דרכו ומשם להמשיך לנשה לארוחת צהריים. That's the Stinky River. That's what happens when you have a lot of hippos, a lot of sulfur, and no serious flood for a long, long time. בשלב הזה חשבתי, מה אני עושה אם הצ'יטה הזאת מחליטה לקפוץ לתוך הג'יפ? שונקה קנה לי מתנה. נורא חרודה. מסוכן מאוד. יש סיכוי שתשתמשי וזה, רק אם אני רוצה לחטוף טטנוס. זה כבר חלוד לגמרי. I'm fine. We have got another. This is what he got me. He did it as much as good as he could. I hope. Is it good? Well, he said so. Hey, are we not going to Nasha? What? Are we not going to Nasha? Well, just right now we're on a mission. Because we're building a microlight. It's important. It is very important. Do you want to fly microlights or not? Me, of course I do. Right. So we're doing that. Okay. We've got the book out. Look, there's the book. Andre's the balloon pilot. Gary's also the balloon pilot. Gary's another balloon pilot. Let's go to this machine. Yeah, then We take the sodas with us so we know what we're doing. It's just unusual to see you with a soda in your hand and not a beer. Isn't it unusual to see us sober? There's only just along here. Like... Oh. עד עכשיו נראה לי שיש לזוהר את כל הסיבות להרגיש נשיפאי. Mostly when I meet her, she's a happy person. She loves Africa. She's passionate about Africa. Loves her job here, but possibly a bit lonely here. אספנו את גרי ואנדרו ויצאנו לעוד 40 דקות נסיעה עד לנשה. It's not here. She's probably waiting for us in her house. Bari Tipiligwani. Endo gente hatunyamea. Tipiligwani Sidai. Sida yele. Sidai. Nzuri sana. Nashipai. Hello. Nashipai. Yeah. Saidia. Nashipai. Mafi. Masai. Masai. Kuna pesa. Kuna pesa. Mama. Kuna pesa, but Mombi, what do you call Mombi in Swahili? Gombe iko mingi sana, eh? Gombe mingi. Gombe kama pesa, mama. נשה הגיעה לקניה מטורקיה עם חניית ביניים באמסטרדם, ומאז היא הבן אדם הכי מבסוט שראיתי במערב. Hi! Careful there. Hi. Hello, my friend. How are you? Eh? We just light a bit. Okay. Hola, Sere. Hakuna shida, mama. Hello. They're my best friends! I love them! What's their names? This Yoldash. This is only Yoldash, Jamdash. Original from Turkey? Yeah, it doesn't seem so Masai, so... Yeah, Jamdash, Yoldash. They are from Turkey, came to Holland. From Holland, I brought them here. הולכים לאכול צהריים. This is our lunch. Just fresh salad, beans, potato salad, rice, melon, bread, and nice table. ישבנו שם על הגבעה באמצע הסוואנה, עד שהגיע הזמן לקפה. Oh, you want coffee? Oh God, this is too much, really serious. Not today, not today. We want bots. We want bots. Of course. I love Zohar. I enjoy myself with Zohar. I can joke with her, she can joke with me. She's a strong woman, strong personality, confident, and I feel very close to her. She's from Israel, I'm from Turkey. We always feel close, you know, we have always good relationship. You got Turkish coffee? No, she got Israeli Turkish coffee. I have Turkish She's coffee got from Turkish my coffee dear friend with hell. Zohar. With hell. Turkish coffee came special from Israel, from Zohar to Nasha. Can you imagine this? Oh, she's very happy. She's very happy. Of course she is. Andrew said she's a bit lonely.
Yeah, everybody needs companionship, but she will find somebody later. The person will suit her perfectly. Any idiot, if doesn't want Zohar, doesn't deserve Zohar. If somebody doesn't come to Zohar, no problem. כל עוד אני פה לבד, אבל לא בבדידות, זה יכולה להישאר. ברגע שהלבד הופך להיות בודד, אז זה בעיה. צריך ללכת. רגע, איזה יום היום? זהו. מה? חמישי? אני חושבת ששישי, אמא שלי אמורה להתקשר מחר. אוקיי. הלו. הלו. איכשהו הפעם התגברנו על התקלה, אבל לפעמים מערכת הטלפונים כולה מנותקת לשבועות. אמא שלך על הקו? אולי הייתה. הלו. Joy. I was trying, but it was starting to beep. הלו. היי. נו. נמאס לכם כבר מהחורף או שזה עוד משמח? איפה ירד שלג? אבל לא בשדה משה. מה את אומרת? מה את אומרת? אם תחזרי לארץ, תחזרי לגור בשדה משה? לא יודעת, אבל רגע, אתה מפספס את הנקודה. כי זה לא משנה איפה אני אחיה. זה לא משנה איפה אני אלך. אם אבא שלי יקנה לי את שתי הרגליים שלי על האדמה, יציב, אז זה לא משנה איפה אני אהיה. אמא של זוהר כבר ביקרה אותה פעמיים במרה. לאבא שלה זה הרבה יותר קשה. אז אני חושבת שמפריע לו שוויתרתי, מפריע לו שכל החיים כל מה שהוא ניסה תמיד היה להתיישב, להקים משק כמו שצריך, לגדל 5 ילדים, ואני עושה את ההפך, כמה שיותר לזוז. למה הוא לא יוצא מהארץ? תשאל אותו 3 פעמים, תקבל 3 תשובות שונות. בפעם האחרונה ששאלת אותו, מה הוא אמר לך? אני באה לבקר אותך כשאת מבטיחה לי שבעלי על המטוס, את באה איתי חזרה הביתה. אמרתי לו, אז אל תבוא. יאללה, דלק. Neo llega mundo. Sawa. Now it's fine, שיניקה, זהו, יש פאנצ'ר, לא? כן. נכון? כן. ומה פתאום גומר את זה? איפה לנגת? מה הוא אמר? איפה לנגת? איפה זה שעושה את הגלגלים? לנגת! יום אחד התחילה העונה הגשומה בשנה שעברה, זה היה בערך מרץ. בתקופה ההיא קפץ לי משהו לראש וחשבתי, אני לא יודעת, אני גרה במקום קצת מצחיק ולא יודעת מה יקרה, מה לא יקרה. קיבלתי מסמכים רשמיים של צוואה וישבתי וכתבתי צוואה. וככה עברו להם יומיים. אני יושבת על רצפה של האוהל כי מאוד גשום, אז לא בראש לעשות ספרים. וכל פעם רעשים מאחורי המיטה, דוחפת את המיטה, שום דבר לא יוצא. חשבתי שיש לי הרבה לטאות מפוספסות שככה מתבלטות בראש שלי. ונגמרת המוזיקה, אני דוחפת את היד מתחת למיטה, לוקחת את הדיסקים שלי, כי זה המקום הכי קריר באוהל, מחליפה דיסק, דוחפת חזרה. אפילו היה איזה ערב שנכנסתי, זרקתי את המפתחות אל המיטה ונפלו מאחורי המיטה, דחפתי את היד והוצאתי את המפתחות, ואני ככה מתכופפת מתחת למיטה. פה זז קוברה, שאז לא יכולתי לראות את האורך שלו, אבל ידעתי שזה קוברה, כי זה היה לך שחור, מבריק, משהו כזה, זז ליד היד שלי. בחלקי כזה של השנייה, כל מה שראיתי זה היה את היד שלי בלהוציא את המפתחות, ואת היד שלי עם הדיסקים מתחת למיטה, ואת כל הרגעים שביליתי עם הנחש הזה ביחד באוהל 3 ימים. בשלב הזה כבר הבנתי שאין שום הבדל בין שבת ליום רגיל בשגרה של המרה.
וכך יצאנו להכין ספארי בשביל זוג איטלקי צעיר שנרשם יום קודם לכן. Why? It's weird. But it's very fresh. It's fresh. Can it be ready to deliver? That's miscarriage, yeah, I see the blood. She's still dripping with blood. Can you even see the legs? Look at it. Shame, eh? Shame. אני חושב שבסך הכל היא צברה ידע שלפי דעתי היום אחד האנשים שיש להם את האינפורמציה על wildlife בלילה מהטובים בעולם. My name is Zohar, and I will be operating the central system in the vehicle. You will have these, okay? So we'll have to drive outside, slowly outside of camp. Then we'll turn off the light. We'll give you time to adjust your binoculars. I will adjust my central system. Driver will adjust his, and then we're going, okay? Okay. This is Gitonga, our driver. Sema Jambo Bwana. Gitonga has been driving us for the last 3 years, so he pretty much knows what he's doing. And we've got Maina, our ranger. Maina is the ranger, but also if I don't know something, I whisper to Maina and he tells me the answer. Sima tafadali. Asante. There's a scar going all around the neck. They catch each other in the neck. It's terrible. They can kill each other like this. Now you can hear the hippo eating. Now when the hippo is eating, the mouth is down and it makes a lot of noise with the chewing the grass. So it cannot hear anything. And the nose is down to the grass. It doesn't smell anything. Meaning right now we are not a threat to him. Wow, beautiful, eh? They just go around and they mark their territory and they roar. They let everyone know by the sound. They let everyone know where they are. Yeah. Now they're definitely not going to kill. You see, they're walking like this. I'm the king. They are not trying to hide at all. טיסה בכדור פורח איננה חלק מהעבודה של זוהר, אבל מהר מאוד הבנתי למה יש בה צורך נפשי. אתה לא מרגיש קצת מאושר? כן. מכפות רגליים עד הקצוות של השערות? הכל ככה... It's a very weird feeling, it's very... I always say to people it's a bit like standing on a hill and then the views gently going by. Or a bit like a flying carpet is another way I've put it, you know. What's the best thing? Is total freedom, detachment from the world below. Once I'm up here, I feel completely free from anyone that can harass me.
ניסיתי לכתוב מכתב לאחותי. התחלתי להסביר לה מה זה לעזוב פה. אז אולי זה כבר לא יקרה. זה רק לחשוב על זה מעלה לי דמעות בעיניים. בבוקר האחרון, לפני הטיסה לארץ, כבר היה לי ברור שאני לא הייתי שורד פה. ולמרות זאת, עדיין מרתק לראות איך זוהר מסתכלת על זה. אתה מבין, כל החבר'ה האלה, זה אלה שעושים לנו את הספארי לילה, זאת החבורה שיוצאת לכיוון שלנו. יש כמה היפויים שאני מכירה אישית, כי יש להם צלקת מסוימת, פה אחד שהוא עיוור בעין אחת, אבל לא נעים להגיד, אני לא אזהה אותם ביום. זאת אומרת, חוץ מאלה שזה צלקות. זה שעיוור בעין אחת אני יכולה לראות רק בספארי לילה. לא הייתי בן אדם לא מאושר לפני שבאתי לפה. אבל פה הרמת התנגשות שלי עם דברים שהם מאוד חשובים לי, היא מאוד אחרת. עם טיסת מייקרולייט ראשונה שפתאום לוקחת אותך למעלה מעל כל העניינים האלה ומרעידה לך את הנשמה. קיל הראשון שראיתי, והשני והשלישי, חצייה של גנוב וזברות שלקח לי 2 גרתי בו עד שראיתי את החצייה הראשונה. וזה היה מדהים, זה היה ממש לעמוד שם על השפה של הנהר ואתה בתוך כל העניין הזה. ואני חושבת שאני בן אדם שזכה בהזדמנות מיוחדת לחיות חיים מיוחדים. הוא מסכים, הוא צוחק עליך. אני חושבת שפשוט זכיתי באפשרות מאוד מיוחדת לחיות חיים מאוד מיוחדים. ישבתי בארץ 5 שנים ואמרתי, יאללה, אפריקה תנחתי עליי. אז היא נחתה.